غمضها منه. غمضة منه الجزء. لا عشان ما تخشب، انا خشب زي הרבה. לא, בתקופה הזו, אבל זה משהו אחר, כי משעמם לך, אבל לא. כאילו, באופן כללי זה הרבה. למה אחי? ממש פעמיים לא. ביום? עוד. ממש לא. אני היה לי תקופה של פעם ביום, וכאילו הייתי רואה את זה ככבר מלא. אז מה אתה אומר, פעם בשבוע? מה? לא, איזה פעם בשבוע? הייתי בטוח תאמיני. לא, לא, אני מחפש בגוגל תמונות, רהיטים. עצים. אז כן. מי מוסר? טוב, אחד מהרים שרצית מהפסקה.